מוסף, סיקור כלכלי נרחב במהדורה המרכזית, עמליה דואק ויונה לייבזון. שלום רב לשתכן. ערב טוב. מה הערב? הריבית על המשכנתא לא מפסיקה להתייקר, עכשיו החשש הוא שהבנקים ממש מתאמים מחירים. והמבצע להפחתת חובות בעשרות אחוזים, מי יכול ליהנות מזה ואיך אפשר לממש את זה? אז בואו נתחיל איתך, עמליה, ועם הריביות המנופחות על המשכנתאות. כן, כל מי שרצה לקנות דירה בתקופה האחרונה, אם הוא בכלל מצליח להגיע להון הראשוני, מגלה שהריביות לא מפסיקות להתייקר. אז כמה זה עולה לנו? למה זה בכלל קורה? וגם הקלטה אחת שבה נציג בנק ממש מודה, האינטרס שלנו בשלב הזה זה רק להעלות את המחירים כמה שאפשר. הנה הכתבה. הבנקים פשוט הבינו שאפשר לחגוג על הציבור ואפשר, והחליטו לעשות עליו עוד סיבוב. מבחינת הריביות למשכנתאות בכללי בבנק לאומי, מהי המגמה? זה משהו שהוא... המגמה כרגע זה שזה בערך כל חודש משהו כמו עולה בחצי אחוז. זה עלה בסדר גודל של 2% בערך, בתקופה האחרונה. וואה, זה ממש התייקר, אה? כלומר, הם הבינו שהביקוש לדיור הוא קשיח, אנשים היום החליטו שהם צריכים לקנות דירה, בארץ זה עניין תרבותי, וברגע שהביקוש הוא קשיח, אז אפשר לתת כל מחיר ואנשים פשוט לוחים. אנחנו בעצם רכשנו דירה לפני מספר חודשים. התחלנו תהליך של לקיחת משכנתא. דניאל הצליחה סוף סוף להגשים את החלום של זוגות צעירים רבים כשהיא ובעלה קנו דירה. אלא שאז כשהגיעו לחתום על המסמכים הסופיים, חיכתה להם הפתעה. לאחר משהו בין שבועיים שלושה חזרנו בשביל להתחיל את העברה של הכספים, בעצם לחתום סופית על העניין. ואז בעצם גילינו שעלו הריביות שלנו בכמעט אחוז. מה שבעצם הגדיל לנו את ההחזר החודשי ב-400 שקלים. באותו יום שגילינו את זה, נכנסנו למנהלת הסניף. כמה שזה מצחיק, עמדתי שם ובכיתי לה שאין סיכוי שאני יכולה לקחת את המשכנתא. לא יוכל להחזיר סכום כזה עכשיו. המקרה של דניאל הוא חלק מתופעה רחבה יותר שהלכה והתגברה בשנה האחרונה. עלייה דרמטית בריבית על המשכנתאות. ההחזר החודשי במשכנתא עלה בסביבות ה-300 שקל בחודש, במשכנתאות המוצעות ולמעלה אם כך במשכנתאות הגדולות. זה בצורה משמעותית מייקר. כן, לא רק שמחירי הדירות עלו, בתקופה האחרונה הריבית על המשכנתאות מזנקת. לפי נתוני בנק ישראל, רק בשנה החולפת, הריביות עלו ב0.7% עד 1.5% במסלולים השונים. מה זה אומר? שההחזר החודשי קופץ. הנה, תראו מה קרה כאן ב5 שנים בלבד. זוג שקנה דירת 4 חדרים ב-2011 שילם 1,170,000 שקלים. היום הוא משלם על אותה דירה 1,440,000, קפיצה של 22%. אבל תראו מה קרה בזמן הזה לריבית על המשכנתא. היא קפצה מ-233,000 שקלים לכל תקופת המשכנתא, בדירה שנקנתה ב-2011, ל-743,000 שקלים כיום, זינוק של 233%. למה זה קורה? אם הלוואה הייתה במקור ל-20 שנה, עכשיו בגלל יכולת ההחזר וההחזר החודשי שעלה, צריך לקחת הלוואה ל-25 ו-30 שנה, אז פשוט אני לוקח ריביות הרבה יותר יקרות ל-30 שנה ומשלם עוד מאות אלפי שקלים לבנקים. יש כאן שילוב של שני גורמים לעלייה המדהימה הזו. לתת הלוואה הפך לדבר מסוכן לבנקים, לכן הם גובים על זה יותר כסף. והזוגות הצעירים נאלצים לפרוס את התשלום ליותר שנים עם ריבית מנופחת, וכך משלמים יותר על אותה דירה. בניגוד לעמלות השורה הפשוטות שעליהן תמיד ממליצים לנו הלקוחות להתעקש מול הפקידים ולקבל מחיר טוב יותר, במשכנתא זה כבר לא פשוט כל כך. ניתן כמובן להתווכח על העמלות וגם על הריביות של הבנקים, אבל זה מאוד מאוד קשה. היום הבנקים הם הרבה יותר מתוחכמים, התחרות מאוד ירדה. וכשאין תחרות אמיתית, כך נשמעת התוצאה. ההצעה תהיה באזור ה-6-7%. למה? החלטה אסטרטגית של הבנק. ההחלטה אסטרטגית היא לא לתת יותר משכנתאות? אני לא מבין את זה. החלטה אסטרטגית של הבנק היא להעלות מחירים. אתה לא חייב להבין, זה בסדר. אבל זו החלטה אסטרטגית. יש הבדל בריביות בין בנק לבנק? אני מאמינה שכן, תראה, עוד פעם, זה לא בשמיים, אבל לפעמים כל טיפס זה משמעותי. כדאי לעשות סקר. במשכנתא כדאי, מאוד חשוב. כאילו ללכת לכל הבנקים הגדולים לפחות. אבל ללכת לבנקים הגדולים במקרה הזה לא ממש יעזור. בין הבנקים כמעט ואין פערים בגובה הריבית שהם מציעים על המשכנתא. לכן הממונה על ההגבלים העסקיים
הודיע אתמול את ההודעה הזו. הם תמיד יהיו התינוקות שלנו, והם תמיד ייתנו לנו סיבות להישאר ערים בלילה. אבל עד שיגדלו, ג'ונסונס מציע לכם שגרת הכנה לשינה שמסייעת להם. מאמי? מה שאנחנו בודקים זה האם הבנקים והמשכנתאות ניצלו את התמונה כדי לייצר ביניהם איזושהי התנהלות שהיא התנהלות של קבוצת ריכוז. ספק אם יש הצדקה להעלאה כל כך משמעותית, וזאת באמת הנקודה שכנראה הניעה את הבדיקה בזמנים שבהם מחירי הדירות רק עולים, באופן רגיל אמורים להביא להוזלה של המשכנתאות. כאשר ערך הבטוחה גבוה יותר, הריבית אמורה להיות נמוכה יותר, ולכן על פניו ספק אם ההעלאה של הריבית כמו שהראה היא באמת מוצדקת. הבשורה הרעה כאן היא שהמצב לא עומד להשתנות. לבנקים כמובן אין אינטרס להוריד את הריבית, וקשה להאמין שהרגולטור יתערב ויגרום לזעזוע נוסף בענף הדיור הסוער ממילא, וכך חלום הדירה מקבל עוד מכשול בדרך להתגשם.